אז שאלו אתכם בראיון עבודה מה התכונה השלילית שלכם. אז לא, התשובה היא לא אני פרפקציוניסטית. תחשבו על תכונה שלילית אמיתית שלכם. איזה אתגרים היא מציבה בפניכם? איך התמודדתם איתה? וכמובן, תבחרו תכונה שלא פוגעת בסיכויי ההצלחה שלכם בקבלת התפקיד המיועד. שאלת התכונות השליליות בראיון עבודה אמורה לייצר איזה רגע של אותנטיות עם המעסיק מצד אחד, אבל לא לפגוע בכם מצד השני. אם אתם לא סגורים על התשובה לשאלה הזאת, תפנו אלינו. תחשוב על זה ביחד.